שבת שלום, מה שלומכם? הנה הצדיקים, גנרטור עובד, אין שום בעיה. וואו, איזה יופי, משהו. יש לנו שתי רכבים, ואנחנו אצל הצדיק הקדוש ברמת הרצל בנתניה. וואו, גנרטור עובד? מה אתה אומר? בשבת? שבת שלום צדיקים. וואלה, כל הכבוד. איזה יופי. כל הצדיקים גרים פה בחניה של רמת הרצל, נתניה. חבל על הזמן. משהו. חיים בחינם, על חשבון המדינה, נכון? הולכים לצבא, גנרטור בשבת, כל הכבוד. שתי רכבים, פולקסווגן, אנטיסמיטיזם, נכון? כל הצדיקים, אחלה. עוד מחסן, חבל על הזמן. איזה יופי, משהו. גם אופנוע, גם. יאללה, טוב. אגיד שבס, יא בויה, מה קורה פה?